זה יורד מהאוטו. מה הקטע? זה בווידאו, זה מוכן? זה בווידאו, כן. אתם הולכים להיות עדים עכשיו למצב היפופוטם שפורק מתוך פאג'רו. אבל לא רואה, ג'ואנה יורד מהאוטו, איפה, מה? מה נשמע? בסדר, אתה יורד מהאוטו? למה? אבל הבאנו פה תיעוד. בואנה אחתי, תפסתי אותך בפוזה. תפסתי אותך בפוזה של האיש החושב. אין, הוא לא רוצה לרדת מהאוטו. We'll be right back.
never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Oh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Oh yeah. ירדים לראות את מפעל האורבים. יש לנו איזה רבע שעה הליכה. עכשיו זה ירידת הענוג. אלה שעולים נראים עייפים. הרזי, תעצור, אל תעשה כלום. עצור, אל תעשה כלום. Story of my life, I'll take you home. I'll drive all night.
Thank you.